מתחת לקו האדום, זה לא נוח להיות במיקום הזה ולצאת לפגע כל כך ארוכה. רואים באמת את תומה ואייזן באמצע, שוע מלפנים, יש לו את הספריה ותיקונס, הוא יכול להזין אותם בהרבה כדורים, אנחנו יודעים שיש לו יכולת. גנטוס משחק מגן שמאלי שבדרך כלל משחק בלם, ציפה סילבה שספריה ישחק בכנף, אבל ספריה היום משחק חלוץ. בטווח חזרה למקום הזה, עוד הערב. עושים לדרך האדומים של סכנין. עכשיו גנטוס יכול להרים את הכדור לתוך הרחבה, הוא עושה את זה. זה הצלה מהקו, הכדור הזה עשה את דרכו אל הרשת. שוע. פרס. מה אומר השופט? בטובת מי הוא שורק. חבל שיש הרמות מצד ימין. אנחנו צריכים עוד שחקן ברחבה, זה לא מספיק הקספרי וניקולסקו. שוע. החוץ. ב-29 משחקי הליגה האחרונים, שוע כבש שער. תומה. ניקולסקו. אספריה ושוע באים לעזור לו. ניקולסקו יכול ללכת אל השער, עושה את זה! והצלה של גד עמוס. מצד שני גד עמוס מראה כמה הוא טוב לסכנין בשער. כפי שפעולה של אחד אל אחד, הוא עושה הטעיה, כאילו הוא הולך לקו, אבל חותך אבל לכיוון האמצע, דרוויש אוכל את ההטעיה ומסובב את הכדור לכיוון החיבורים, אבל גד עמוס בהצלה יוצאת מן הכלל. נדחק קצת אל הקו השמאלי אונודקה. קרדוסו. מירם קיאל מנסה מרחוק, ופומש את השפיץ! וזה שער של סכנין! אני מסתכל על הכוון, לראות אם לא היה כאן נבדל בכדור החוזר, אבל הדגל למטה. פשוט יוצאת מן הכלל, עוצמה מטורפת, 30 מטר, אפילו יותר. כדור הולך בצורה חדה בחיבור. איזה יופי של בעיטה ואיזה ריבאונד. גיא מלמד סופר ערני על הכדור החוזר. כן, שם את הכדור ברשת. בזמן הבעיטה כמובן לא היה נבדל, כך שגיא מלמד היה במצב חוקי, מצב טוב, והוא כובש את שער הליגה החמישי שלו. שוב אייזן, דגני, אבישי כהן כרגיל פנוי, אבל דגני הולך טוב לאמצע ושוב מייצר את הביתה לעבר השער. לא נכנס, אבל מהלך יפה של ביתה. מי יבוא לכדור הזה? או, זה הלך לעבר החיבורים. במצבה. חסן חילו נוגח את הכדור, הוא לא מכניס את הראש, הוא לא היה בטוח שכדור. אבל אחד מהשניים שם את הרגל ולוקח ושולח את זה לעבר אונודקה, שנמצא כרגע לבד במחצית המגרש, ולמרות שהוא לבד, והיו שני שחקנים של בית"ר ירושלים, עבירה מיותרת. בעמדת יתרון כרגע, בית"ר עושה את המאמצים להשיג את שער השוויון, ומחיאס נוגח החוצה. שחקנים של ביתר ירושלים, ארבעה שחקנים של ביתר ירושלים לא מצליחים להגיע לכדור הזה, ועכשיו פוליץ' נוגח מעל השער. שוע, שלושה שחקנים, שני שחקנים בצד שמאל, עכשיו אספריה חותך לימין ושוע בועט לשער, אבל הוא בועט לידיים של השוער. כועסים עליו, אבל אני חושב שהוא עשה את הדבר הנכון. והנה באה השריקה של שילוח. לא, עוד לא. עכשיו בשריקה של שילוח. אל דגני יוסט לקישור האחורי, אבוקסיס עובר למערך של 4-5-1 עם שוע ואספריה באגפים. זה מבחינה מקצועית, בר כהן מקבל את ההנחיות להכניס את הכדורים להתקפה. מרגיש שהם היו נרפים מדי, והוא רוצה לראות הרבה יותר לחימה במחצית השנייה. תודה נטע. בר כהן, דיברת על ארבעה בישולים, כמעט רושם את החמישי. שחקן שהוא ביום טוב, הוא יכול להוות מה שהיה נראה עם שלושה בלמים.
אונוקה מעבד את הכדור הזה, אספריה זה טוב, והכדור הולך לרשת החיצונית מהרגל של ניקולאי אסקו. דהן מצטרף לרחבה, בר כהן עם הכדור שוב, הוא מוצא הפעם את דהן, ודהן לא מוצא אספריה. ניקולאי אסקו פותח בצד ימין, אספריה נפלם בעבירה. מבחינת סכנין גם זה מיותר, כי אספריה כבר איבד את הכדור על המגרש. הוא בירם קיאל, הוא זה שכמובן מעביר את ההוראות בין שחקן לשחקן. זאת טעות, וזאת חטיפת כדור, וזה יכול לעלות ביוקר לביתר ירושלים, אבל יציאה מצוינת של איתמר ישראלי מונעת כיבוש מסכנין. איתמר ישראלי ראה את הטעות. עכשיו יופי של יצירה, הוא יצא בטיימינג, ירד נמוך, קרא את המסירה של קיאל ויצא כבר לפני הזמן. נצליח לעצור את הכדור מגיע מלאמן, גם לוחץ את הבלמים, גם ערני ברחבה. שואה אספריה יכול ללכת אל השאר וכבר בטיימינג הנכון הוא מוצא את אספריה, נותן לו את הכדור למקום הנכון בטיימינג הנכון. הצירה נהדרת לדרך של אספריה, בעיטה מלאה חדה שטוחה שנכנסת לשער. יופי של פעולה. מגיע השער הזה לביתר ירושלים אחרי מחצית יוצאת מן הכלל מבחינתה. אבוקסיס מרוויח את שינוי השיטה ולעבור לקו 4, וזה עוזר לו לחזור למשחק ל1-1. סכנין עכשיו תשנה, תחליף דיסקט ותתחיל לתקוף אותה יותר מאשר בדקות האחרונות. ניקולאי אסקו, כדור שלו נפלם, שוב ניקולאי אסקו, ושואה, וזה הולך לקרן. הלו, זה ביתר ירושלים? מאיפה באתם פתאום? יופי של משחק. בר כהן מסירה יוצאת מהכלל עם החיצון, ניקולאי אסקו עושה פה פעולה טובה, ואז דרוויש חוסם את הכדור, וגם דרדן שואה במצב יוצא מן הכלל, לא הולך. רם קיאל מול אבישי כהן, אבישי כהן עוצר אותו בעבירה ומקבל את הצהוב. שוער גד עמוס, על כדי כך מבקשים שאם הכדור יוצא קח לך איזה כמה שניות קצת להוריד את קצב המשחק. זה לחץ של ביתר. בר כהן עם ההטייה, בועט לעבר השער וכמעט כובש. איזה שחקן, בר כהן, הוא מושאל ממכבי תל אביב. הצליח להוציא ביצה יותר מן הכלל, אבל גד עמוס בזינוק לוקח פה שער בטוח. שואה שואה עם הכדור, אספריה! 2-1! כמובן, אבל הגול הזה חתום ירדן שואה, זה פשוט מדהים. היכולת דיוק שלו, היכולת להדביק את הכדור ממרחק הזה לראש של אספריה, זה פשוט גאונות של כדורגל ברמה הכי גבוהה. זה פשוט משחק נפלא של ירדן שואה היום, ויכולת מסירה מושלמת. איזה יופי, יכול להירות גם טילים מהאוויר עם הדיוק הזה, זה פשוט מדהים. ירדן שואה המסירה הזאת ליד הספסל של סילבס, תכונה, עוד שלושה חילופים הוא מתכנן. פתח במשחק האחרון נגד הפועל תל אביב, כשקודם לכן הוא סבר 10 דקות ליגה בלבד, בינתיים יש כאן עבירה. מה שמגיע מגיע, הסטנדינג אוביישן הזה בהחלט מגיע לירדן שואה, שעכשיו יפנה את מקומו, מסמן הספסל שהוא מרגיש טיפה את השריר בירך האחורי. ניקולאי אסקו, אתה הוא זה שמופיע בספרות האדומות על שלט החילופים, אתה יוצא ונכנס גררו. נירון טל ייכנס במקומו. לא יגיע לתשע, שריקת הסיום בטדי, ניצחון גדול לביתר ירושלים. ושוב